ישראל יורה על עצמה? כאילו שלא מספיק כל הטירוף שקורה בשבועות האחרונים, מסתובבים בינינו גם מכחישי מלחמה. אנשים שטוענים במלוא הרצינות. איראן לא תוקפת אותנו, זו ישראל. כן, שמעתם נכון. לפי הקונספירציה, כל חלק מתוכנית נדל"ן זדונית של הממשלה. אותם אנשים טוענים שההתראה המוקדמת שכולנו מקבלים לטלפונים לא נועדה להציל חיים, אלא להלחיץ את האזרחים ולשלוט בתודעה. ואז, כשאנחנו כבר סגורים במקלטים ובממ"דים, מסתבר שקורה דבר מדהים. הבומים והפיצוצים שאתם שומעים בחוץ, זה לא מאיראן, זה צה"ל. למה כל פעם שעובר מטוס מעלינו יש גם אזעקה? למה הטילים שנופלים נראים פחות כמו נפלים ויותר כמו מיצג אומנותי תל אביבי? הקונספירציה המופרכת הזאת טוענת שכשאין לנו את היכולת לראות, מסוקי חיל האוויר מפילים לקרקע חלקי מתכות, דמויי טילים או רסיסים לעבר מטרות נבחרות. למה בעצם? הם טוענים שמדובר בפינוי בינוי זריז של הממשלה. הורסים בניינים ישנים ומרימים במקומם בניינים חדשים ורווחיים יותר. אז למה אין לקונספירציה הזאת שום אחיזה במציאות? הנזק אקראי לחלוטין. כמו שהטילים פוגעים בבניינים ישנים, הם גם מתרסקים על כבישים ובתים פרטיים. מה גם שהנזק הכלכלי של פגיעה בבניין הוא עצום ועולה הרבה יותר מפרויקט נדל"ן רגיל. ולמי שבכל זאת מאמין רק למה שהוא רואה בעיניים, לא חסרים תיעודים של שיגורים במכ"מים ולוויינים, וגם על ידי ישראלים לא אחראים שיוצאים למרפסת.